אז היי כולם, אתם רואים שחזרנו על הטרטון של שלי. היום ליאן, רואים אותו? היום ליאן איתי. מצפים לאחורה. זה בתודעה. אז תראה שמול הראש. עשי לי חיוך! יפה גדול כזה! כאילו לא היית אותי כמו שבועיים! ואם זה הפוך! כל העם עשה לישון! במידה ריקה אפילו יומיים! נכון זה הפוך! כל המצב הזה! את לא עונה! הלב שלך בממתינה! הייתי... לא, די, זה לא שלי. זה לי מה שלי. אם אני כבר הסוללה שלך הלכם אוקיי, אז כן, זה היה הסרטון שלנו ליום! הלב שלך בממתינה, אנחנו אוהבים מאוד את דודו אהרון ואת אופק מלאך. והסליים זה שיצא מתוך קופסה. כן. תראו סליים. אבל זה לא כל הכל. יש פה עוד חתיכה ענקית. נכון, יש לנו עוד הרבה. כן. תסתכלו. דודו אהרון ואופק מלאך. אוקיי. אז תעשו לייק, תרשמו לערוץ, ותפעילו את